הנה, הכל טוב, הכל טוב. בדיוק כשאנחנו ליד הקבר, כן, אבא, אל תפחד, אבא. טוב, גם באזעקות ולא משנה במה. הנה הנכד שלך פה, ליאם, אומר לך שלום. הוא מצא אותך, וזה שחף, המקסים שלי. וזהו, וזאת אני איתך, הבת שלך. אני באתי בשביל לסגור עניין ולבקש סליחה ממך על כל מה שאמרתי עליך, ולפתוח דף חדש, לא לחשוב על מה שהיה בעבר. אז אבא תסלח לי, ואל תפחד מהבומים, לא יקרה לך שום דבר. אתה בטוח ואתה במקום טוב, אבא, ואני אוהבת אותך, אבא. תזכור את זה, ותשמור על אמא, אמן, ותשמור עלינו, כולנו. הנה הנכד שלך שאוהב אותך מאוד, אמן. כן, אני לא פוחדת, הם פוחדים מהאזעקות וכל הבומים, שטויות. אבא, איזה סבירות זה, איזה סבירות שיפול דווקא טיל על הקבר שלך, אבא. בטח שלא. נכון? לא סביר? נו, תסביר להם אתה, אבל אתה לא יכול להסביר. לא משנה.